הרב סביטאו, שיברר עולם, זה תלמיד חכם, חזק. ישנו ישיבה בשם הר המור, ויש לה סניפים, סניפים, סניפים. פעם אמרתי למישהו, רמוז בתהילים, טוב אתה ומטיב למדינה חוקך, טוב אתה ומטיב ראשי טיבו טאו. ובקש שנדבר על השגעונות של הסבא. הסבא כל פעם משתגעים, משתגעים, לכם מה שנאמר, והיית משוגע, מה לעשות? למה עושים את זה? היום יש חיילות, אבל דתי אומרים אנחנו, אנחנו נותן לנו לבד, נחל חרדי וכדומה. עכשיו הוא מחייב אותם שהחיילות לא רק תהנה שם סופרות או מזכירות, לא, תנהגנה בטנקים, להפוך שוויון, שוויון מתאים. אנשים, אנשים אותו דבר. מחר יגידו גם האנשים צריכים להתעבר ולהביא ילדים. יש דבר כזה? ירמיה הנביא אומר, שאלו נאורו, מי הולד זכר? האישה תנהג בטנק, הורסים את עם ישראל. אנשים לא מסוגלות לזה. אנשים אינם כוח סיבולת כמו הגבר. אנשים, כשעושים אותם ככה, יחשבו. מחר, האישה תהיה פסועה. מישהו אחר כך יש לה עתיד? אין לה עתיד. גבר, אפילו יהיה פסוע, אפילו יהיה ככה, פעמים, יכול לעשות קריירה. היה אחד קרוב משפחה רחוק בשפת, שקפס מגובה של על יד הים. גובה גדול של כמה מטרים, הוא נשאר נכה. אבל מה הוא עשה? ישיב ככה, אז הוא למד ולמד ולמד, עשה עורך דין ממולח וחכם וכו' וכו', לקח שש כנסייה, וחי איתה, מביא לה כסף, מסתדרים. אישה, אם תהיה לך, מי יסתכל עליה? אישה, אם תיפול בשבי, רחמנא ליצלן, יכריחו אותה, זה בסוף מן הדברים. לא כמו הגבר שיכול, יש לו כוח סיבולת. אישה, יכולה, מתוך כפייה, תספר כל הסודות. כמו שמנסה נברא בשמו בר יוחאי. אמר, עכשיו אנחנו הולכים, יבוא, יכריח את האנשים, יופו נוסעים בעליכם, ודעתם קלות, אין להם כוח לסבול. כמה פעמים החיה נפצעה, אחר כך מחלים. האישה נפצעת הרבה יותר, שהגוף שלה חלש. הם לא חושבים מה זה, רק שוויון, שוויון, ארגוני הנשים, ארגוני השוויון, משוגעים, חסרי דעת, אין דבר כזה בעולם. צריך לעשות כל דבר בשכל. אומרים, הנה מצאנו, דבורה נביאה. נו, דבורה נביאה. הייתה נלחמת? אמר לה, תן לך ימי והלכתי. ורק ככה אמר לה, מה עשתה שמה? הייתה שמה, מעודדת אותם. הייתה נביאה, אישת לפידות. נו, אתה אומר, תלכו, לחמו, זה הכל. כמו אדמורית. יש פעם את האדמורית, לפני 200 שנה, שאחת קראו לה בתולה מלודמיר. לפני שנסיעה, הייתה מברכת אנשים. באים אליה מברכת, זהו. ויעל לקחה יתד. ראשי בן עזיר אומר, למה לקחה יתד? לקחה חרב, חסר לה סכין בבית, חתוך לו את הראש, גמרנו. לקחתי את הדאול, לעקור את היתד, בשמה הוא עושה את זה. אמר, כי אסור לה להשתמש בחרב. לא יכל לגבר על אישה. זה חרב, זה כלי גבר. אז מעולם לא כדבר הזה. היה בנחמיה, פרק ד' פסוק ח', סימן, לא ידח מנו נדח. שמה אומר נחמיה לאנשים שמה, וילחמו על אחיכם, בניכם ובנותיכם, נשיכם ובתיכם. תלחמו על נשיכם. כשהאישה בבית אפשר. אבל כשיש לו עוד אישה אחרת שמה, וקורסים עיניים אחד לשני, זה חורבן. האדם לא מטפל במלחמה. או, יש לו כאן פלונית או אלמונית. זה חיילי, זה חיילי מילי, זה משוגעים. היה במשנה בסוטה אומרת, מלחמת מוסבא, יוסי חתן וחדרו כלה מחופתה. מסוטטים את זה. אבל הסבירו הראשונים, לא ככה הכוונה. כלה מחופתה שתכין משהו בשביל החיילים. תכין להם אוכל, תבשל להם. או, כמו שהיה בזמן חורבן בית שני, באו להרוס את החומה הרומאים במחשימה, מה עשו נשים? עלו למעלה ושפכו, שפכו עליהם שם רותח. זה נקרא כלה מחופתה. לא כלה מחופתה שתלחם. שאלה בת מלחמה היא. למה ספר החינוך אומר שנשים פטורו בפרשת זכור? על כל המטרה של זכור, תמחי זכר המלך. אישה יכולה למחות? אישה יכולה למחות. אישה מן הדין יכולה לשחוט. אבל הפעם לא שמענו שאנשים שחטו. היא תשחט יותר את הדם של התרנגול, אמרו כפר עליק. למה מת? למה שחטת? איך? לא יכולה. יש לב של האישה, מורך. כתוב גמרא בכתובות. האישה נבריאה לשלושה דברים. אין אישה אלא ליופי. אין אישה אלא לבנים. אין אישה אלא תכשיטים. האישה נבריאה בשלושה דברים. והרב עובדיה הראשון אומר סימן בית.
בית בנים, יופי תכשיטין. אשר לא למלחמה. לקחת למלחמה את ההורס. גם מורידים את הרמה של החיילים, כדי שהחיילות יגידו, גם אנחנו מגיעים. פעם את הרמה, למשל, תעשו כך, ויקד במהירות כך, לא, עכשיו אם יש חיילות, מחריבים את הרמה. ולא עוד אלא, שלוקחים, שלוקחים משפחות שהם שומרי תורה מצוות, ישיבת הסדר, אתם חייבים לשרת יחד עם החיילות. מחריבים את העולם, לא פשוט. זה ארגוני אנשים, ויש עוד קרן, קוראים לה קרן חדשה לישראל. אל תקראי ישראל לישמעאל, קרן חדשה לישמעאל, שהם רוצים להרוס את כל עם ישראל. אסור לעשות את זה. כל מי שבדו למחות, שימחה. צריכים להתנגד, תגיד את זה. אתם לא עושים ככה, אני חרדים, לא צריכים. תעשו מסר. ואם יודעים שאלה שבאים שבת אסתר, מוסרים את עצמם, לא כמו חילונים, לא אכפת להם חילונים, לא אכפת להם כל כך. אבל אלה עושים מסבם, ואנחנו מסירים את עם ישראל. צריכים להתחשב בזה.